ידידות צומחת כמו עץ. כתבה ריקי זקן. ידידות צומחת כמו עץ שמח. בהתחלה רק נטע קטן, מאוד חייכן, תחילה מעט ביישן. שולח עץ שורשים לאדמה, מעליו חולף הגשם ועובר את השמש החמה. כך ידידות צומחת כמו עץ, בהתחלה רק ניצנים, אחר כך יוצאים הפרחים. ואפשר לראות ואפילו להריח למרחקים שאנו ידידים טובים שמתחבקים. ידידות מרקיעה לשחקים, ידידות צומחת למרומים כאשר אנו מתאימים. ידידות כמו עץ היא צומחת ופורחת ומשמחת. תודה, ביי ביי, תהיו ידידים.